וואו, איזה רגשי תודה לקדוש ברוך הוא. בואו שערב בתודה, חצרותיו בתילה, אומר פרק תהילים מזמור לתודה, שדוד המלך מלמד אותנו לומר תודה לקדוש ברוך הוא. הוא מלמד אותנו גם איך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, איפה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ולפני מי להגיד תודה. בואו שערב בתודה, בואו בשערים של בית המקדש, בואו לחצרות בית השם, שם זה המקום המתאים ביותר להגיד תודה. ולפני מי? לפני כל מי שיכול לשמוע. כל אדם בעולם שיש לו אמונה בליבו, קל וחומר בן בנו של קל וחומר, כל יהודי בעולם שיש לו אמונה בליבו, צריך לשמוע את הדבר המדהים הזה, איך הקדוש ברוך הוא, כי הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, אנחנו שייכים לו. הוא מגן עלינו הגנה מיוחדת, הוא נותן לנו דברים ש... איך אומרים בעברית? אין דברים כאלה. איזה ניסי ניסי מה שאני עברתי השבוע, עם הקליע של המפגע הרצחני שקם בבוקר בשביל להרוג בני אדם. אני קמתי בבוקר כדי להגיד תודה על המתנות הגדולות שהקדוש ברוך הוא נותן. התפללתי שחרית כאן בכותל המערבי. עליתי עם רגע של הודיה, רגע של תודה, של חיבור לקדוש ברוך הוא. עם התפילין שלהם נאמר, סימן כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך כעזק המוות אהבה. התפילין הללו שבראש ושכנגד הלב שמזכירות לנו את האהבה הגדולה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, המזכרת שאנחנו שמים לעצמנו בכל בוקר. אני עדיין איתם, והמפגע הרצחני הזה מנסה לקפד את חיי, חיי אנשים אחרים, השם ירחם ויציל, הצליח באופן חלקי, והכדור שמגיע לכיוון שלי פוגע בתפילין, חותם הלב, פוגע בהם, ממשיך, נכנס בתוך היד בצד אחד, יוצא בצד שנייה. יוצא בצד שני. בואו שערב בתודה. כמה תודה, כמה אמונה אנחנו יכולים לקבל מהדבר הזה, על החיבוק הגדול שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. יש דברים כואבים, יש דברים מזעזעים, יש דברים שקשה לעמוד בהם. אבל דבר אחד, לא ניתן שלא לשים לב. על היחס המיוחד, בזמנים של צרות חלילה ובזמנים של שמחות. לאנשים שחלילה יש להם צרות ולאנשים שלהבדיל יש להם שמחות גדולות. דבר אחד, תמיד ניתן לראות, זה עם יחס מיוחד, אוהב ומחבק של הקדוש ברוך הוא. הלוואי שנזכה לזכור את הדברים הללו לכל מהלך חיינו.